איגרת יוחנן השנייה. פרק א'. מת הזקן אל הגבירה הבכירה ואל ילדיה, אשר אני אוהב באמת, ולא רק אני, אלא גם כל יודעי האמת, וזאת הודות לאמת העומדת בקרבנו, ואשר תהיה עמנו לעולם. חסד ורחמים ושלום יהיו עמנו מאת האלוהים האב, ומאת האדון ישוע המשיח, בן האב, באמת ובאהבה. שמחתי מאוד כי מצאתי מקרב ילדייך מתהלכים באמת, כמצווה אשר קיבלנו מאת האב, ועכשיו מבקש אני ממך גבירה, לא ככותב אלייך מצווה חדשה, כי היא מצווה שהייתה לנו מראשית, שנאהב איש את רעהו. וזאת היא האהבה, שנתהלך על פי מצוותיו. זאת היא המצווה כפי ששמעתם מראשית, ועליכם להתהלך בה. אין מתים רבים באו לעולם, אשר אינם מודים בישוע המשיח, הבא בלבוש בשר. זהו המטעה וצורר המשיח. היזהרו, כדי שלא תאבדו את פרי פועליכם, אלא תקבלו שכר מלא. כל המרחיק לכת ואינו עומד בתורת המשיח, אין לו אלוהים. העומד בתורת המשיח, יש לו גם האב וגם הבן. איש אם יבוא עליכם, ולא יביא את התורה הזאת, אל תקבלו אותו הביתה, ואל תאמרו לו שלום. כי המברך אותו בברכת שלום, משתתף במעשיו הרעים. הרבה יש לי לכתוב עליכם, אך לא רציתי בנייר ובדיו. אני מקווה לבוא עליכם ולדבר פה אל פה, כדי שתהיה שמחתנו שלמה. ילדי אחותך הבכירה דורשים בשלומך. איגרת יוחנן השלישית. פרק א'. מאת הזקן אל גאיוס האהוב, אשר אני אוהבו באמת. חביבי, אני מתפלל שיהיה לך טוב בכל, ותהיה בריא, כשם שטוב לנפשך. שמחתי מאוד כאשר באו אחים והעידו על האמת אשר בך, ואומנם כך אתה מתהלך באמת. אין לי שמחה גדולה מלשמוע שילדיי מתהלכים באמת. חביבי, אתה נוהג בנאמנות בכל מה שאתה עושה למען האחים, אפילו כשהם זרים. הללו העידו על אהבתך לפני הקהילה, ויפה תעשה אם תשלח אותם כיאה לפני האלוהים, כי למען השם יצאו לדרך, ולא לקחו דבר מן הגויים. על כן, חובה עלינו לתמוך באנשים כאלה, כדי שנהיה שותפים לעבודה בשירות האמת. כתבתי אל הקהילה, אבל דיוטרפס, המתהווה להיות להם לראש, איננו מקבל אותנו. לכן, בבואי, אזכיר את המעשים שהוא עושה. הוא משמיץ אותנו בדברי רשע, ואינו מסתפק בזה. גם איננו מקבל את האחים, ואת הרוצים לקבלם, הוא מונע ומגרש מן הקהילה. חביבי, אל תלך בעקבות הרע, כי אם בעקבות הטוב. העושה טוב מאלוהים הוא, והעושה רע לא ראה את אלוהים. על דמיטריוס העידו הכל, גם האמת עצמה, וגם אנחנו מעידים, ויודע אתה כי עדותנו אמת. הרבה יש לי לכתוב אליך, אך אינני רוצה לכתוב אליך בדיו ועת. אני מקווה לראותך במהרה, ואז פה אל פה נדבר. שלום לך. הידידים דורשים בשלומך. דרוש בשלום הידידים איש איש בשמו.